לקראת סילבסטר, שי בא לרקוד איתי, והתחיל לרקוד איתי, וזהו, לקח את הטלפון, וזהו, התחיל להתקשר. ג'סלי. הצעקתי. אז הוא אמר לי, טוב, מסכה טובה, נצא איתך פעם אחת. שסיפרת על החיים שלה, איך מלפת עובדת? לא, לא זאת אומרת. היא זוג רגליים ארוכות מאוד, ואמרתי, או, יפה, גם לונדה וגם רגליים. קצת נעתה לא טובה, לא מעניינת. לא לנו הרבה מה לדבר. לא, הוא יודע את זה, סתם זה פרצום. היה מעולה, נתן לרקוד, קמנו עד אמצע הלילה, אה, זה לא הייתה. תקענו שיפודים ביחזי. סליחה, אני בזהר היום שלי. אני אמרתי באיזה אחת... פלא שנשארתי איתה? היא לקחה אותי לאהבה, זה עוד טוב, יאללה, בוא שאני מנהים. מדהים. שאני נפלא. נפלא? שאני נותן לך להתבטא. זה חוק. היא מצחיקה אותי, כיף לדבר איתה, כיף להסתובב איתה, כיף להיות איתה. אוכל שלה מדהים. דברים שתולים שיפור, לפעמים היא מפנקת יותר מדי. לפעמים הייתי רוצה כמה דקות לעצמי, שלי בשקט, בכיף שלי, להיזרק על הספה, לקרוא עיתון, ואני אומרת, לא, בוא נעשה ככה, בוא אני אכין לך עוד אוכל. אני אומרת, לא, אני סווה, אומרת, לא, לא, אתה תאכל, אתה תאכל. אנחנו מפנקים אחד לשני כל הזמן. אני כל אלה, אני קם בבוקר, אחרי ארוחת בוקר שאני מקבל חשוב לך לעבודה. אני מכין לה כל מיני פתקי עיתון בכל הבית. מה נשמע, מאמי, הכל בסדר, חמודה, שלכם מקסים. וזהו, ככה אני הולך לעבודה. אני קמה מוקדם, עייפה, צריכה להוריד את הכלב, הולכת לעבודה, הוא ישן שעות, מתלונן שאני עושה רעש, אל תעירי אותי, אל תפריע לי, אל תפתח את הווילון, וזהו, ואני הולכת לעבודה, והוא מתורך, שעה אחריי, הכיף שלו. בין המלון מכבדתי את הטבעת, בתוך קופסה, ואמרתי לה לבוא, והיא לא רצתה. אמרתי לה לבוא עוד פעם, היא אותו לא רצתה. אמרתי לה לבוא, היא לא רצתה. לא, רוצה שנקה את הבית. היא לא רצתה. אני לא רוצה לה, בוא ננקה את הבית. והוא אפילו הציע שהוא יעזור לי לנקות, כדי שאני אסכים לבוא לפה. אז כבר נראה לי לא הגיוני, וישר אמרתי משהו פה לא בסדר. בסוף היא הסכימה לבוא, ונכנסה לחדר שינה, וראתה את הבלונים. עכשיו בבגדים סמרטוטים, כי באתי לקנות את הבית. שאלה למה יש בלונים בחדר שינה. אישה נורא התרגש מהמעבר לבית הזה, ונורא התלהב ממנו. זה לא מצחיק. נורא התלהבת. אז באמת היה נראה לי הגיוני שהוא עושה לנו כאילו משהו לכבוד המעבר לבית. ואז טיילנו וראינו קופסה בין הבלונים. היא אמרה, מה זה הקופסה הזאת? היא אמרה, תסתכלי. ישאלה, מה זה הגלים? רצינו חצי שנה להתארגן וזה, לא? איך אתה לא כאן בין קר בכסף? רצה תוך חודש, אני לא רציתי. את צריכה להקל. פשוט אמרנו חודשיים וחצי. לא, אין לי תואר.
חמישה חודשים. אני זוכר כמו שאני חושב שזה צריך להיות. אחלה מתייחס כאילו. לאהבה. זה הרגע לאהוב, זה הרגע לאהוב, זה הרגע לאהוב, זה הרגע. זה הרגע לאהוב, זה הרגע לאהוב, זה הרגע לאהוב, זה הרגע. זה הרגע והרבה ילדים. ביי. תודה. וואי, תודה רבה.